حطينا نحط اللحم حطي ولا زعبري ولا حطي ولا اكبر علل علن עוד פעם היהודים האלה וואלה כנראה אני אשתמש בגרסיה סוס וואלה עוד פעם היהודים האלה שועדה לשום עם בעולם אין שייכות לפלסטינה. לא ניתן לבלבשניקים האלו להרוס את הרעיונות שלנו. נשמיד אותם אחד אחד. לא נשאיר מורה מקצועית אחת. אפילו את האב בית, האם בית והאם בית השנייה. והמנקה השנייה. בלי המנקה השנייה. ואת כיתה ט' ואת כיתה ט' השנייה. ואת השביעיסטים ואת השמיניסטים. ושישיסטים. טוב נו לא צריך, נשמור אותם. עם ישראל יקר, אנחנו עומדים בפתחה של מציאות מורכבת ומסוכנת. תקופה בה אויבינו הצוררים אותנו, חמאס יימח שמם, באים וקוראים תיגר על ממלכת בלבש. תקופה בה חיותו של עמנו מוטלת בספק בפני אומות העולם. אכל לנו להישמע ולציית לקריאות אלו. היינו לקום ולעמוד ישר. חיצי הגרדיוס שלהם לא יעמדו בפני כיפת הברזליוסיסיטה 2013. ברשותנו כיתת לוחמים שהתאמנה רבות כדי להפריך את המחשבות הזדוניות של אויבינו. קומו ונעלה עליהם בכוח. רק בלי זוכרנינה. Plenty for the both of us. May the best dwarf win.